חדשות ספורט יום ראשון 15 בספטמבר בני ריינה ומכבי חיפה תיקו 2-2 נפרדו, למכבי חיפה כבשו סבא וסירוטה. אתמול בליגת העל גברה הפועל חיפה 4-0 על הפועל ירושלים. אתמול בליגת העל בסכנין ומועדון ספורט אשדוד נפרדו בתיקו 2-2. עירוניק קריית שמונה נצחה 2-0 את טבריה. מכבי תל אביב נצחה 1-0 את הפועל באר שבע, משער של ד"ר ג'ימאן. היום בליגת העל התמודדו בית"ר ירושלים מול מכבי נתניה, מחר במשחק שנעל את המחזור הפועל חדרה מול מכבי פתח תקווה. נעבור למשחקים מרכזיים בליגה הספרדית אתמול ריאל סוסיידד הפסידה 0-2 לריאל מדריד. היום בליגה הספרדית הפסידה ז'ירונה 1-4 לברצלונה. אתמול במשחק מעניין בליגה האנגלית הפסידה ליברפול 0 1 לנותנגרם פורסט. גביע ווינר כדורסל, נס ציונה גברה. אתמול בשלב הבתים של גביע ווינר, 89-65 של גליל עליון. היום בגביע ווינר התמודדו גלבוע גליל מול הפועל ירושלים. עד לכם סמכו טוב לטרות.